עסקה עכשיו, אסור לפספס, אנחנו משחקים באש. מי מוכן להקריב ילדים? שיצביע. לא מרפים, תחזירו את החטופים. עסקה עכשיו, אסור לפספס, אנחנו משחקים באש. מי מוכן להקריב ילדים? שיצביע. עסקה עכשיו. כשאתם נלחמים, הם בינתיים מתים. גם בעזה יורד גשם. אתם רואים גשם, אני רואה ילדים קפואים. עסקה עכשיו! יום זכויות הילד הבינלאומי. לילדים חלום אחד. לחזור הביתה עכשיו. לחזור הביתה עכשיו. לחזור הביתה עכשיו!